ומטה ידו עמך, נכסיו מתמוטטים. כל מי שעוסק בריבית, הנכסים שלו בסוף מתמוטטים. גם כשאני בונה מגדל קלפים, לכאורה הוא נראה עומד, עד שהוא נופל. אותי תעקבו אחרי כל מי שיתעסק בריבית, בסופו של דבר יתרסק. הוא יכול להיות תקופה, שנה, 10 שנים, 15, תמתין. ותראה שההבטחה של התורה קיימת. ולא רק זה, כל מי שמלווה בריבית הוא עושה דבר נורא והיום. הרי הוא חלד בשרו של חברו. הגמרא אומרת, למה נקרא שמו ריבית? למה נקרא שמו נשך? שהוא כמו נשיכה של נחש. נשיכה של נחש, אנשים מפחדים מנחש. אמא לנחש, נחש, מבין, צודקים, צריך לזהר, נחשים סכנת נפשות. אל תרים אבנים סתם, אולי יוצא הקרב, ייתן לך אחד. אל תיכנס בכל מיני חורים שאסור להיכנס, בפרט בקיץ, עכשיו הם חביבים בפעולה. יכול למות, שאנשים לא הספיקו להגיע לבית חולים, מתו. מה אתם תעסק? אין לכם מי לשחק? זה מחשבו מבריאת העולם או הצצרות. מה אתם תעסק עם המשוגע הזה? פעם היה לו רגליים, נסרו לו אותם. יש לנו מזל שאין לו רגליים, דרך כלל היה רודף אחרינו זה. ברוך השם, עוד זה המשוגע הזה, עוד הוא זוכל שם המחלוע הזה. אבל זה נחש, מה אתה משחק איתו? אז אדם שמע על נחש, נבעל, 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 יום אחד מסכן אישית את היד, בא נחש עשה לו ככה. טק, נתן לו שתיים. אתה יודע, שתי שיניים של נחש. שלא יודע, הנחש, יש לו שיניים חלולות, כמו מזרק. יש חור בשן, מתחילה ועד סוף. מתחת יש בלוטת הרס. כשהוא שולף את השיניים, הבלוטה של הרס נלחצת, ופה במזרק יוצא הרס. יש נחשים שהם צריכים להקיש ככה, שכאלה שנותנים אפילו רק שריטה, הוא לא צריך יותר מדי, שהוא שרט הוא כבר הכניס, הוא חתך, הוא הוציא דם, ואז הכניס לתוך הדם שלך הרס. יש נחשים שקוראים להם ממבה, במבה, בישלי, זה נחשים שאדם לא יכול להגיע לבית חולים. זה אפילו, אולי הוא מספיק להגיד דנה בכוח, הוא כבר, זהו, הוא בעולם הבא, בעולם שכולו טוב. נחש? עם מי אתה משחק? אז בא מישהו, נחש יקיש אותו, אימא לנחש! בואי נמני נבעל, סתם נביל אותי, סתכל, כולה שתי חורים. זה הבעיה? אך שלי, זה לא הבעיה, שני חורים. שיהיה גם 8 חורים. שיהיה 30 חורים, זה לא בעיה. גם אם נשאר אותך כלב, גם 30 שיניים היה לו, בסדר, קיבלת ביס. תפל בעצמך, אם אין לו כלבת, אז הוא נשאר אותך, בסדר, יהיה רפואה. הנחש הזה אח שלי, זה לא הפונקציה, הפונקציה שלו זה לא להכיב לך בביס. אפילו הוא לא הכניס לך את השיניים בפנים, 2 חורים קטנים. אח שלי תכתוב צוואה, ביי. שיהיה, איך אומרים? ראו פעם מישהו בגיל 120, רצו להגיד לו על 120, עד 120, לא ידעו מה להגיד, אמרו לו שיהיה לך יום נעים. מה יגידו לו? יום נעים. גם זה צריך להגיד לו יום נעים, מה נשאר? הלך הביתה. 2 חורים? ערס של נחש רבותיי הולך ומתנפח, יד אחת נראית כמו 4. הערס הזה של הנחש, נחש, קוראים לזה נשך. למה לריבית קוראים לנשך? כי זה נראה כאילו אחוז פסיק. הלא, האחוז הזה הולך לנשוך את החבר שלך ביסים גדולים.